יוצא שהדין הבסיסי שיש לנו כשאנחנו נלחמים מלחמת מצווה, במקרה הזה בעזה, על פי עיקר הדין, לא תחי כל נשמה. הסברה לזה מאוד ברורה, לא תהרוג אותם, הם יהרגו אותך. המחבלים של היום הם הילדים של המבצע הקודם שהשארת אותם בחיים, והנשים בעצם אלה שיוצרות את המחבלים, מה שאומר שההגדרה הזאת שלא תחי כל נשמה היא מאוד ברורה בסברה. זה או אתה או הם. בעצם הלא תחי כל נשמה הוא מבוסס על פי נימוקי הפסוקים על הבא לעובדך שלא בו. והבא לעובדך כאן במימד הרחב, לא רק האיש בין ה-18, 16, 20, 30 שמרים עליך הנשק, אלא גם הדור העתיד, וגם מי שמייצר את דור העתיד, כי באמת אין הבדל. מה? אנשים מבוגרים. אין בלתי מעורבים. ודרך אגב, גם אדם זקן, משתמדריק כזקן, מסוגל להרים רובה ולראות. אז לכן זה הפשט של התורה מאוד מאוד מובן גם מסברה.